התחדשות עירונית, דירה חדשה, אני כבר מתרגש. באיזו דירה זאת תהיה? טוב, אני רק צריך את שיתוף הפעולה של כל הדיירים, של הרשויות, בעלי המקצוע, עורך דין, היזמים, אדריכל, חתימות, הסכמות, דוחות, תכנונים, ועדות אישורים. אתה יודע שזה לא חייב להיות ככה. מה זאת אומרת? עם אריאל אורבן אתה יכול לחסוך לעצמך את כאב הראש. אנחנו נארגן את הכל ונחסוך לך לא מעט זמן, וגם תקבל יותר בדירה החדשה שלך. אוקיי, סקרנת. פרט הסבר ונמק, פליז. תראה, ישנם כמה מסלולים להתחדשות עירונית. יזם יכול לפנות עצמאית לבעלי הדירות ולהחתים אותם. שנית, ניתן לפנות לעורך דין, לקיים מכרז יזמים ולבחור יזם. בנוסף, מארגן יכול לאסוף את הדיירים, להביא עורך דין שיוציא מכרז יזמים, לקבל הצעות ולבחור יזם. אוקיי, נשמע לא פשוט. בהחלט. במסלולים האלו אין לכם הדיירים מושג מה באמת ניתן לייצר עבורכם בפרויקט. מה מגיע לכם, מה הזכויות שלכם. למה? אני דווקא יודע טוב, אתה צודק. אז מה עושים? כאן אנחנו, באריאל אורבן? באריאל אורבן, נכנסים לתמונה. אנחנו מחזירים את הכוח והידע לכם, בעלי הדירות, ושולטים עבורכם בתהליך מול היזמים השונים. סבבה, אבל איך אתם עושים את זה? צוות החברה, יחד עם אדריכל ושמאי מטעמנו, מבצעים ניתוח זכויות ותחשיב כלכלי מפורט, שיאפשרו לדרוש מהיזמים במכרז שנקיים את התמורה הגבוהה ביותר אליה ניתן להגיע. וואלה? בנוסף, יש לכם מנהל פרויקט צמוד שילווה אתכם עד לקבלת הדירה החדשה. טוב, זה באמת מרגיע. אבל איך אני אבין קצת יותר מה בכלל השלבים השונים? שאלה מעולה, ושים לב טוב טוב לגרפיקה, כי היא מתארת את תוכנית 10 השלבים שבנינו לאורך השנים. באריאל אורבן, כן? באריאל אורבן. תוכנית 10 השלבים לבית החדש שלכם מייצרת עבורכם מקסום של תמורות, הטבות, ביטחונות, ובשורה התחתונה דואגת שאתם תקבלו את המקסימום שמגיע לכם. הבנת? שנייה, אני עדיין קורא פה. אוקיי, תגיד, תכלס בינינו, יש לכם קבלות? תשמע, אנחנו מלווים דיירים כבר מעל 10 שנים. אנחנו פועלים בפריסה ארצית, קידמנו כבר מעל 50 פרויקטים ולמעלה מ-2,500 בעלי דירות מרוצים. טוב, אז אם אתם כאלה מוצלחים, זה בטח יעלה הון תועפות, לא? אז החדשות הטובות הן שכל העלויות הכרוכות עבורכם, בעלי הדירות, משולמות על ידי היזם שאתם תבחרו לפרויקט, ללא כל עלות מצדכם. חד משמעית, אכפת לך שאסכם? יאללה, לך על זה. אריאל אורבן, אנחנו כאן כדי להחזיר את הכוח אליכם. נלווה אתכם בשקיפות, בליווי צמוד, בהקשבה לצרכים השונים שלכם. נסייע ונטפל במסירות כדי שאתם תוכלו להגשים את הבית שתמיד רציתם. בונה, יצא לך מקצועי. שים פרטי התקשרות. קיבלת?